בראשית היה לו כלום, רק חושך ודממה. מדבר האלוהים בקע יפי האדמה, מעל הערוצים קורצו כוכבי הלובים, בעשב החדש הופיעו יצורים. ערב טוב, אורחים יקרים, עובדים, חברים ומשפחה אהובה. אני רוצה להודות לכם שבאתם לחגוג איתנו היום את חגיגות העשור ליקב. יום מרגש עבור כולנו. היה לי חלום להקים יקב בישראל, חלום שיש בו זיקה לארץ, לאדמה, לשורשים וגם ציונות. היום אנו יכולים להסתכל אחורה, להרגיש גאים ולומר לעצמנו שעמדנו במשימות שלנו. הקמנו יקב בישראל. יקב שמייצר יין באיכות הגבוהה ביותר, תוך שמירה על סבירות המחירים ונגישות לצרכן. הפכנו את יקבי רקנטי ליקב מוביל ומוערך, המייצא לעשרות מדינות ברחבי העולם. היקב שלנו גדל ומתפתח כל הזמן. אם בשנת 2000, כשקמנו את היקב, ייצרנו כ-200,000 בקבוקים, היום, בשנת 2010, אנחנו מקרבים למיליון. תוך הרחבה מתמדת של נקודות המכירה בארץ ובחו"ל. וכך אנו הופכים את היקב שלנו למותג מוביל, הזוכה לשבחים ופרסים בארץ ובעולם. ועל כך מגיע לכולכם תודה. עשר שנים שהיקב שלנו קיים, ולפעמים נדמה כאילו היינו כאן תמיד. הערב אנחנו חוגגים את הגשמת החלום שלנו. חוגגים עם עובדינו המסורים, שרובם עובדים במפעל החל מיומו הראשון. יש לנו שפע של יינות בארץ, ובכדי להיות יקב מוביל ומיוחד, הדבר מצריך אומץ, תעוזה, דיוק, מקצועיות והרבה אהבה. אני מרגיש שיש לנו הרבה מכל אלה, ובעזרתכם, עקב שלנו כמו שאומרים על המפה ונשאר על המפה. אני נזכר בבית תורה שבחיפה. בביתנו גדלו מספר גפנים. אבי החליט לנסות לייצר מהם יין בעזרת ידע של בחור פורטוגזי שעבד אצלנו. וכך נוצר היין הלבן הראשון. זה היה יין מיוחד, צנוע ואישי, בצעד ראשון במסע חוצה יבשות שאבי החל, מסע אותו אני ממשיך באהבה והתלהבות גדולה עד עצם היום הזה. אני בטוח שאבי המתמלא בגאווה לא היה איתנו עכשיו. אולי באוסטריה גם שאולי, אולי אתה מקשיב, אולי אתה דומה לי, הם בפניך משתתפים פתאום בניי, האם אתה משיב, האם אתה עונה לי. חשוב לנו להיות מקורים, לייצר יין שנותן את הביטוי הטוב יותר לקרקע ולתנאי האקלים בהם גדלים הענבים. חשוב לנו לייצר יין ישראלי. יין טוב משלב בין מה שהטבע נותן למה שהיינן עושה עם הענבים. גישתנו היא כי תפקידו של היינן הוא להשתלב בפעולתו הטבעית של הענב, וממנו לייצר יין המשלב את התכונות שהטבע מעניק לפרי עם היכולות של היינן כאומן. על כך אני רוצה להודות לעינן הראשי שלנו, גיל שצברג, שמנצח על התזמורת שלנו בכישרון ובנסירות יוצאי דופן, ולעידו שלצידו על תרומתו והידע הרב שהביא עמו מחול. השילוב בין שניכם הוא שילוב מנצח. שלא צמיחה ולא
אגודתי שלוחה היום לעשרות הגורמים איתם אנחנו עובדים ברחבי הארץ, מקיבוץ מנרה ועד לחבל לכיש. כל קוראים הוא עולם ומלואו, אנשי אדמה חרוצים, אנשי עמל, אנשים שהם חלק בלתי נפרד מצלחתנו. הייתי רוצה בהזדמנות זאת לציין את שרה סנסונו, קורמת הנושקת לגיל 90, ולאחל לה אריכות ימים ולהציע לה מפעל חייה. תודה מיוחדת אני רוצה לומר לנועם יעקבי המנכ״ל, שמנהל אותנו בתבונה וברגישות, ומאז שהגיע ליקב דאג לצמיחתו והביאו לרווחיות. וליניב הסמנכ״ל, שתמיד נכון למצוא פתרון יצירתי לכל תרחיש, ועושה את עבודתו נאמנה, בעילות, צניעות ובמסירות. והדם היה פרודה ברצף האינסוף, שאלוהים בחוכמתו שמר אותה לסוף. תודה למרב, מנהלת השיווק. תודה לאריה, דוד, קובי, אבי ושלושת הילדים שעושים יום-יום את עבודתם במקצועיות ובמסירות. ותודה לג'ון, יהודה, ראובן ועמוס. תודה לאורנה בן חיים שעושה עבודת קודש והפיכתנו למותג מנצח ויוקרתי. תודה מיוחדת ללורי שליוותה אותנו בשלבים הראשונים, יצרה את המיתוג ויצרה את הלוגו. שותפי היקר אורי שקד, האיש שהמוטו שלו מאז ומתמיד היה אתם רק תייצרו יין איכותי, כמה שאתם מסוגלים לייצר אני יכול למכור. אורי, אתה חבר אמיתי ושותף לתפארת. אני מרגיש בטוח בדרך שלנו ויכולתנו להמשיך ולשחרר את מפעלנו המשותף. חבר לחיים לכולכם, לחיים ליקב, לחיים למדינת ישראל. אני רוצה להודות לכל עובדי שקד המסורים שעובדים לילות כימים בשיווק ובהחדרת תרבות היין בחברה הישראלית. תודה מיוחדת לאלי, לטל, לקובי ולאורן. לכולכם אני רוצה להודות היום, זה לא היה קורה בלעדיכם. תודה מיוחדת לילדיי היקרים שמעלים אותי בגאווה ונותנים לי כוח להמשיך. תודה למיכלי חברתי שנמצאת איתי ומניקה לי אושריו. בכל בוטח וגאה אני רוצה לומר לכולכם, עשינו זאת. היקב שלנו ילך ויגדל, ילך ויצמח, ילך וישתכלל. כולנו תקווה שבקרוב נוכל לעבור לסביבה חדשה, בה נגשים את חלום היקב בסביבה טבעית, ולייצר את היין במקום פסטורלי כמו בחלומות שלנו. בסביבה מהווה מוקד תיירותי ומשלימה את החוויה התרבותית שביצירת יין. וכך נשלים חלום נוסף. אני בטוח כי גם חלום זה עומד להתגשם. אולי באוסטר